מראה מסכת סוכה, עתיד הקדוש ברוך הוא לקחת את סמך מם, את היצע הרע ולשחוט אותו. אה? מה זה סמך מם? זה מלאך. מה זה פרה? מה תשחוט? עם איזה סכין שוחטים יצע הרע? מה שייך במלאך שחיטה? הוא רוחני. תביא 100,000 סכינים, תראה בו. זה בדיחה, זה לא מתחיל אפילו. אז מה הפשעת? באורח חיים הקדוש, מה זה? אני מסביר את הדברים שלו. הוא כתב את זה יותר סגור, אבל אני פותח. מה זה שחיטה? מה עשיתי? פסקה לחיותה. נשמע לגמרא. פסק את חיותו. מה זה? לקחתי את העורק הראשי שמעביר דם, וחתכתי אותו. מה קרה? יצא אדם כי אדם הוא הנפש, נגמרה החיות, והוא מת. ממילא אומר האורח חיים הקדוש, זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא למלאך סמך מם. הרי גם הוא, יש בו חיות אלוקית. יש בו קדושה. שזה חיות אלוקית. הקדוש ברוך הוא ישחט אותו, ייקח ממנו את הטוב, וממילא הוא יהפך לכלום. אז נבין רבותיי, שיש דבר כזה, מציאות של ביטול הטוב. ביטול היש, כל מה שהיה בתוכו נהיה יבש, ולכן זה נקרא גל של עצמות. מה זה גל של עצמות? אין בו חיות, זה מת.